מודל ISLM, מודל מקרו-כלכלי, מודל שעוסק במשק סגור. יש גם את הרחבות למשק פתוח, ובסרטון הזה אני רוצה להסביר קצת על המודל, על המשמעות שלו, וחשוב על ההנחות בבסיס המודל, איך הן משפיעות גם על התוצאות של מדיניות מוניטרית ומדיניות פיסקלית. אז מודל ISLM זה מודל קיינסיאני, שבו אנחנו לומדים איך לשלב את שוק המוצרים, שוק התוצר, יחד עם שוק הכסף, ולהבין איך פעילות ממשלתית, מה שנקרא מדיניות פיסקלית, ופעילות של בנק מרכזי, מדיניות מוניטרית, משפיעות על התוצאות של ריבית ותוצר. אז למעשה, הצירים המרכזיים שיש לנו במודל ISLM, הציר הראשוני זה ריבית, תוצר, ולמעשה אנחנו רוצים לבדוק איך ריבית ותוצר מושפעים מכלי מדיניות שונים. אז בואו נעבור על ההנחות של המודל, ויש לנו סדרת סרטונים שנשענת על ההנחות האלה, ולכן כדאי להכיר אותם, כי הן חשובות להובלת התוצאה הנכונה בכל מה שקשור לניהול של מדיניות. אז נתחיל עם ההנחות של המודל. אנחנו מניחים שהצריכה הפרטית שמסומנת באות C היא למעשה מושפעת מהכנסה פנויה. Y פחות T זה הכנסה פנויה, אנחנו קוראים לזה YD. מה זה אומר? זה אומר שכשההכנסה הפנויה גדלה, הצריכה הפרטית גם תגדל. אנחנו צריכים גם להכיר את הקשר של C ועוד SP שווה ל-YD. מה זה אומר? שמכל שקל של הכנסה פנויה, אנחנו צורכים פחות משקל. מה שנקרא הנטייה השולית לצרוך מתוך ההכנסה, היא תמיד תהיה קטנה מ-1, גדולה מ-0. מסמנים אותה MPC, Marginal Product to Consume. זה צריך להיות גדול מ-0 וקטן מ-1. Marginal Propensity to Consume. זה ההנחות לגבי הצריכה הפרטית. בגדול, נוסחת הצריכה הפרטית היא ליניארית, C שווה ל-C גג ועוד MPC כפול YD. זה משוואה ליניארית, כאשר C זה קבוע, MPC זה הנטייה שולית לצרוך מתוך הכנסה פנויה. אני יכול לתת דוגמה למשוואה מהסוג הזה, C שווה ל-100 ועוד 0.8 כפול YD. אז זה הצריכה הפרטית, כך היא מתנהגת. שימו לב, היא לא תלויה בשער ריבית, היא תלויה רק בהכנסה הפנויה. זאת הנחה ראשונה. יש לנו הנחה שנייה לגבי הוצאות ממשלתיות, מה שנקרא G. הוצאות הממשלתיות קבועות, אינן תלויות בשום פרמטר, זו החלטה ממשלתית, כמה היא רוצה להוציא. בגדול, במקרו-כלכלה, איך אנחנו מגדירים את G? G זה למעשה כל הוצאות השכר, פלוס רכישות מפירמות עסקיות. אז שתי ההגדרות האלה יגדירו לנו את G. יש לנו מיסים, אז מיסים יכולים להיות קבועים, או מיסים יכולים להיות תלויים בנטייה השולית, בתוצר. אז כאן, בדוגמה שלנו, במודל ה-SLM, אנחנו מניחים ש-T זה קבוע, כמו שאנחנו רואים כאן. למשל, מה זה G קבוע ו-T קבוע? G שווה 500, T שווה 400. אז זה למשל, זה מצב כזה ייתכן, ואז יש לנו פה גירעון תקציבי, כי הממשלה מוציאה יותר מאשר היא מכניסה. זה נקרא גם חיסכון שלילי. SG במקרה הזה, שזה T פחות G, הוא מינוס 100. אז רק שנבין קצת את ההגדרות שמשפיעות גם על הגדלים השונים. יש לנו גם שער ריבית שמשפיע על ההשקעות, וזה פה קרדינלי וחשוב, כי למעשה כל המודל של ה-ISLM בנוי על השער ריבית ועל התוצר. אז הריבית משפיעה על ההשקעות במשק, השקעות ריאליות, לא השקעות פיננסיות. אז אנחנו אומרים ככל שריבית גבוהה יותר, השקעות נמוכות יותר,
אפשר לצייר את זה בצורה כזו, שיש לנו פה גרף יורד, פה יש לנו שער ריבית ופה יש לנו השקעות. אז ככל שהשקעות, ריבית גבוהה R1, יש לנו השקעה I1, אבל אם הריבית יורדת ל-R2, ההשקעה שלנו I2 גדולה יותר. I2 גדול מ-I1, זה גם נובע מכל הערכת פרויקטים. Net Present Value, ככל ששער ריבית יורד, הוא גבוה יותר, זאת אומרת שנעשה יותר השקעות במשק. אז שימו לב, אז 3 הנחות במשק סגור, אנחנו אומרים התוצר המצרפי AD שווה ל-C ועוד G ועוד I. אין לנו לא ייצוא ולא יבוא, כשנדבר על משק פתוח, נכניס גם את האלמנטים של ייצוא ושל יבוא. עכשיו אנחנו יכולים לגשת לעקומת IS, במישור של R ו-Y, יש לנו את עקומת IS שיורדת משמאל לימין. למה יורדת משמאל לימין? ככל ששער ריבית גבוה יותר, ההשקעה נמוכה יותר, שימו לב, אז בנקודה A יש לנו RA ו-YA. אז כאן יש לנו רמת תוצר נמוכה יותר מ-YB. למה? כי ב-YB יש לנו שער ריבית נמוך יותר, אז השער ריבית הנמוך יותר מביא השקעות גדולות יותר. לאורך כל עקומת IS אנחנו נמצאים בביקוש מצרפי, משוואת הביקוש המצרפי, AD שווה ל-C ועוד G ועוד I. אז כאשר הריבית עולה, השקעות יורדות, הביקוש המצרפי יורד, אוקיי? ואז התוצר יורד. וכשהריבית נמוכה, לאורך כל עקומת IS, אז ככל ששער ריבית יורד, ההשקעות עולות, הביקוש המצרפי עולה, ולכן התוצר עולה. שימו לב גם שמה קורה לצריכה פרטית, היא עולה, יש לה למעשה מתאם מלא עם התוצר. ככל שהתוצר יעלה, גם הצריכה פרטית תעלה בהתאם. אז זה במישור של IS. במישור של LM, עקומה עולה משמאל לימין. למה זה? כי אנחנו מסתכלים על שוק הכסף, ומה יש לנו בשוק הכסף? בשוק הכסף אנחנו יכולים נצייר רגע את שוק הכסף ונראה איך זה משפיע. אז בשוק הכסף יש לנו את היצע הכסף M חלקי P, ויש לנו את הביקוש לכסף L של Y0, כאשר בציר אחד יש לנו את שער ריבית, ובציר השני יש לנו M חלקי P שזה היצע הכסף. עכשיו, מה גורם לכך ש-LM עולה משמאל לימין? ככל שהתוצר עולה, הביקוש לכסף עולה. אז הביקוש לכסף עולה, מה קורה לשער ריבית? עולה L של Y1. אז זה נקודה B, ו-L של Y3, Y2, נקודה C. כלומר, ככל שהתוצר גבוה יותר, שער ריבית גבוה יותר. ולמה זה? כי אנחנו רואים יש קשר בין הביקוש לכסף לבין שער ריבית. והביקוש לכסף הוא פונקציה של התוצר. ככל שהתוצר יהיה גדול יותר, שער ריבית יהיה גבוה יותר, כי נרצה לצרוך יותר. אז למעשה, אלה ההקשרים שיש לנו במודל ה-ISLM, ואני מזמין אתכם לצפות בכל סדרת הסרטונים שבנינו לצורך הבנה של תהליכים כלכליים, כמו מה זה מדיניות פיסקלית, מה זה מדיניות מוניטרית בתוך המודל הזה. הנחה נוספת שיש לנו במודל והיא חשובה, קשיחות מחירים כלפי מטה. שימו לב, במצב של אבטלה, המחירים לא עולים, יש לנו מה שנקרא פער דיפלציוני. הפער הדיפלציוני נסגר על ידי עודפי ביקוש לתוצר. כשיש תעסוקה מלאה, אז עודף ביקוש יכול לייצר אינפלציה, ואז אפשר לנתח גם את המקרים האלה. אז המטרה של השיעור הזה, של הסרטון הזה, זה להראות את ההנחות של המודל ולהסביר את ההקשרים בין ISLM לבין הביקושים לתוצר.